רוצה, זה להרגיש טוב. ברגע שבן אדם לא מצליח להרגיש טוב, ממילא הוא נכנס לדיכאון של החיים, מרגיש מועקר, קנות, דיכאון קיומי, שעמום, תסכול, לחץ, אז מה, כל הצורות כולם נופלות על הראש, וחרדה, ופחד, ומה יהיה, ומה לא יהיה, וכו' וכו'. והכל נובע מכך שהאדם נמצא בלחץ רציני, איך אני אצליח להגיע למצב שבו יהיה לי טוב, ושאני אפסיק לרצות תמיד יותר טוב. ואדם צריך לשאול את עצמו, מה אני יכול לעשות כדי להפסיק לרצות להרגיש יותר טוב? כי אם אני כל הזמן ממשיך לרצות להרגיש יותר טוב, אז מה העניין? ואם אני תמיד מפחד לאבד את מה שיש לי, אז מה העניין כאן? וכשאנחנו חוקרים את הדבר הזה, בעצם אנחנו צריכים להסתכל פנימה. ולהסתכל פנימה, זה בעצם להבין שהסיבה שהאדם תמיד רוצה להרגיש יותר טוב, היא משום שהוא חושב שיש רע. מה זאת אומרת? איך אני יכול להוכיח בשנייה אחת שהסיבה שהאדם רוצה להרגיש יותר טוב זה רק בגלל שהוא חושב שיש רע? מה הקשר? מאוד פשוט. אם האדם היה חושב שיש רק רע בעולם, או האדם היה חושב שיש רק טוב בעולם, או במילים אחרות, אם האדם לא היה יודע להבדיל בין טוב לרע, האם אז האדם גם היה רוצה שיהיה לו יותר טוב? אי אפשר שאדם ירצה שיהיה לו יותר טוב. ברגע שבן אדם חושב שהכל אחד, שהטוב והרע הם אחד, הוא לא יכול לרצות להרגיש יותר טוב. כי אין יותר טוב, אין פחות טוב, אין יותר טוב. ברגע שבן אדם חושב שהכל אחד, האם הוא יכול לפחד להרגיש פחות טוב? איך אפשר להרגיש פחות טוב? הרי הכל רע באותו מידה, הרי הכל טוב באותו מידה. איך אפשר להרגיש יותר טוב? אין אפשרות להרגיש פחות טוב. הרעיון הוא פשוט. ברגע, אם לא יצויר, וכאן בעצם אני רוצה להסביר את השורש של העניין. לו יצויר שהאדם היה, לא היה מבדיל בין טוב לרע. זאת אומרת, היה אומר, גם הטוב זה טוב וגם הרע זה טוב, או גם הרע זה רע וגם הטוב זה רע. לא משנה, שבן אדם יבחר לו מה שבא לבראש. בא לי להגיד שהכל רע, שיגיד שהכל רע. בא להגיד שהכל טוב, שיגיד שהכל טוב. אין לזה שום משמעות. הרעיון הוא שבן אדם לא ירצה תמיד משהו אחר, ולא יפחד לאבד את מה שיש לו. זה הרעיון. אם בן אדם יעשה כזה דבר, ממילא הוא לא, הוא ממילא הרצון המתמיד של האדם להרגיש יותר טוב ייעלם. וממילא הפחד המתמיד, כי כל בני האדם בעולם מפחדים. וגם הפסיכולוגים הכי גדולים שנותנים את העצות הכי חכמות לגבי איך לא לפחד, ואל תעשה ככה לפחד, ואל תעשה ככה לפחד, כולם חיים בפחד מתמיד. כי כל זמן שבן אדם חושב שיש רע בעולם, הוא תמיד בתוכה שלו איזה פחד קטן, אולי יקרה לי רע. אולי יקרה לי משהו שאני לא רוצה אותו. וגם כל הטריקים. אפילו בודה לצורך העניין, שאמר שישתחרר מהסבל, גם הוא מפחד לסבול. אם הוא לא היה מפחד לסבול, הוא לא צריך להשתחרר מהסבל. כשהוא אומר, אני משתחרר, אני רוצה, זה השיטה שלי להשתחרר מהסבל, זאת אומרת שהוא מפחד לסבול. הוא עדיין עוד לא הבין שאין הבדל בין טוב לרע. הוא אומר, יש טוב, יש הבדל בין טוב לרע, יש הבדל בין סבל לאוש, בין סבל לאושר, ולכן תעשה ככה ותהיה מאושר. דהיינו, הוא עדיין חושב שיש בעולם רע. הוא עדיין חושב שיש בעולם סבל, אז הוא מלמד אותך איך להשתחרר מהסבל. ועל ידי זה שלא תיקשר לדברים וכו' וכו' וכו'. אבל כל זמן שהאדם חושב שיש דבר אחד הכי קטן בעולם רע, הוא תמיד המשיך להרגיש רע. כי תמיד בתוך תוכלות הפחד, ואולם אחד אני ארגיש רע, ואולי יקרה לי משהו שאני ארגיש רע, ואולי יקרה איזה משהו שאני ארגיש רע. והסיבה שהאדם, וכל זמן גם הפוך, כל זמן שאדם חושב שיכול להיות יותר טוב, הוא תמיד יגיד, אבל אני רוצה יותר טוב, אני רוצה יותר טוב, רוצה יותר טוב, רוצה יותר טוב. כי כל הדברים בעולם שואפים לשלמות. בן אדם יכול להגיד עד מחר שהשלמות לא מעניינת אותו, אבל כל אנשים בעולם רוצים שלמות. אם אנשים היו רוצים שלמות, אז הם היו עוצרים את המרוץ. למה עוצרים את המרוץ? מסיבה פשוטה. כי המרוץ של האדם אחרי העושר הוא רק בגלל שהאדם רוצה להיות מאושר בשלמות. כי אם האדם היה אומר, בכל מקרה עושר ושלמות לא מעניין אותי, אז מה זה משנה כבר מה רמת העושר שלי? הרי באופן, הרי אם אני אומר שאני רוצה את העושר ושלמות, בסדר, אז מובן למה אני מתאמץ. אבל אם בכל מקרה עושר ושלמות לא מעניין אותי, אז למה להתאמץ? מה זה משנה אם אני מאושר 70% או 10% או 20% או 0% או 99%? מה זה משנה בכלל? הרי ביחס לנקודה אינסופית, כל הנקודות נמצאות באותו מקום. זאת אומרת, אם אנחנו נסתכל נגיד על ציר אינסופי, אז גם הנקודה שנמצאת במספר 1 וגם הנקודה שנמצאת במספר 1000 וגם הנקודה שנמצאת במספר מיליון, הם כולם נמצאות במרחק שווה ביחס לנקודה שנמצאת במרחק אינסוף. זאת אומרת שביחס לשלמות, כל הדברים טובים באותו מידה. זאת אומרת, אם בכל מקרה אתה לא רוצה שלמות, אז מה זה משנה לך אם זה ככה או ככה? לא,
אבל אני רוצה שיהיה יותר. למה אתה רוצה שיהיה יותר? כי בתוך תוכך אתה באמת רוצה את השלמות. אלמלא רצית את השלמות, לא היית רוצה שיהיה יותר. הרצון של האדם שתמיד יהיה יותר טוב נובע מכך שבתוך תוכו האדם רוצה להגיע למצב שבו יש רק טוב. אם האדם בתוך תוכו היה אומר, אין לי בעיה שיש בעולם רע, אז עכשיו סיימנו את המשחק. למה אתה ממשיך כל הזמן לרצות לעשות יותר טוב? מה הסיבה? והראינו שכולם בתוך תוכם רוצים את השלמות, וכל זמן שבן אדם לא יגיע לשלמות, הוא תמיד ימשיך להרגיש רע. והשאלה הנשאלת היא, מהי השלמות הזאת? והשלמות הזאת היא די פשוטה. זאת אומרת, ברמת ההגדרה, השלמות הזאת היא די פשוטה. השלמות זה להגיע למצב שבו אין הבדל בין טוב לרע. וכשאני אומר שאין הבדל בין טוב לרע, אני אחדד את זה עוד יותר. כי אם בן אדם חושב שכשאין הבדל בין טוב לרע זה טוב, וכשיש הבדל בין טוב לרע זה רע, או פחות טוב מאשר להגיד שאין הבדל בין טוב לרע, אז עדיין יש אצל אדם הבדל בין טוב לרע. אז אתה אומר לבן אדם שאומר, כן, מהיום אני אגיד שהכל טוב. אם אתה תגיד שהכל טוב, אתה עדיין תפחד להגיד שלא הכל טוב. זאת אומרת, אם אתה אומר שהטוב שם, ולא משנה איזה טוב זה יהיה, עדיין זה אומר שאתה חושב שיש רע במקום אחר. להגיד שהכל טוב, פירושו לעשות דבר ויפוכו. להגיד, זה טוב להגיד שיש טוב ורע, ואף על פי כן שניהם טובים באותו מידה. אם בן אדם מצליח להגיד זה טוב וזה רע, ואף על פי כן שניהם אחד, שניהם טובים, שניהם רעים, לא משנה, שניהם אחד, אז באמת אין לזה הפך. זאת אומרת, כי אני אומר שגם שניהם אחד, ואני גם אומר ששניהם לא אחד, אז במילה אין לזה הפך. ואז במילה אדם אף פעם לא יכול לפחד. ממה יפחד? יפחד להרגיש שהכל אחד? אני אומר שהכל אחד. יפחד להגיד שלא כל אחד? אני אומר שגם לא כל אחד. אלא מה? שאני אומר ששניהם בו זמנית, שני הדברים נכונים. ובאמת, שני הדברים נכונים בו זמנית. הרעיון הוא שיש פה איזו תפיסת מציאות שהיא נשמעת מורכבת, נשמעת לא מוכרת, נשמעת מוזרה, זה לא משנה. אבל אמרנו שבפועל הקו הכללי הוא שבן אדם צריך להגיע למצב של השתברות, למצב שבו הטוב והרע טובים לו באותו מידה. בדיוק כמו שלדומם או לדבר חסר תודעה, חסר רצון עצמי, בדיוק כמו שעבורו הכל טוב באותו מידה, כך אדם צריך להגיע למצב שהכל משווץ לו באותו מידה. אם העולם הזה הוא ציור, אז אם האדם היה הצייר, אז הכל היה טוב עבורו באותו מידה. עכשיו, אפשר להגיד לא, אבל גם צייר לפעמים אוהב ציור אחד ולא ציור אחר. אבל זה רק צייר שהוא, יש לו יכולת מוגבלת, יש לו רצונות, שהוא רוצה ככה ולא רוצה אחרת. אבל אם האדם היה לו יכולת בלתי מוגבלת לצייר את סך כל סוגי הציורים האפשריים, במילא כל ציור עבורו היה שווה ערך, כי זה לא משנה, כי מאחר שאפשר לצייר את כל סוגי הציורים האפשריים, במילא זה לא משנה כבר איזה ציור מציירים. יש בזה עוד דקויות, אבל הרעיון הכללי הוא שבנקודת ההתחלה, שם אין נפרדות, שם אין זה טוב וזה רע. כי עוד אין רצון. הטוב והרע נוצרים כשיש רצון. כשאני רוצה את זה ולא רוצה את זה, אז זה טוב וזה רע. אבל כשאנחנו נמצאים בנקודת ההתחלה שבה הרצון עוד לא קיים, או שבה קיים רצון בלתי מוגדר, או קיים רצון בלתי מוגבל, הוא עוד לא מוגדר, עוד לא מוגבל, המילה מהפרספקטיבה של נקודת ההתחלה, שם זה באמת לא משנה מה קורה, כי אם אין רצון, פשוט תעשה ככה או ככה, זה טוב באותו מידה. והראינו שהבן אדם צריך לנסות להתחבר לפרספקטיבה שלה בחוץ, לפרספקטיבה שבה הכל טוב באותו מידה. והקושי, עכשיו השאלה היא טוב, אז למה כל כך קשה לעשות את זה? מה הסיבה? בן אדם מגיד, טוב, מעכשיו יאללה, הכל טוב באותו מידה, ובזה נגמר הסיפור. הקושי של האדם לעשות את זה נובע מכך שהאדם בשכל שלו לא מסוגל לחשוב ששני דברים זה דבר אחד. האדם בכל החיים שלו חי בפרספקטיבה של נפרדות. אני ולא אני. צד ימין, צד שמאל. לפני ואחרי. ככה וככה. אהבה ושנאה. טוב ורע. ופה אנחנו בעצם אומרים לבן אדם, תקשיב, אתה רוצה באמת להרגיש טוב? אתה עכשיו צריך להגיע למצב של אחדות. ולא רק אחדות שתגיד שהכל טוב, ולא רק אחדות שתגיד שהכל אחד, או שתגיד שהכל רע, זה לא משנה, לא דגש על הטוב, הדגש על האחד. ולא רק מצב שתגיד שהכל אחד, אלא מצב שבו אתה תהיה כל כך בתודעה של אחדות, שאתה תגיד זה נפרד ואחד בו זמנית. ואתה אומר, איך אני יכול בו זמנית גם להגיד אני לא רוצה, אני רוצה את זה ולא רוצה את זה, וגם להגיד שניהם טובים לי באותו מידה. איך אפשר להגיד כזה דבר? ובשכל האנושי של הבן אדם, בשכל הרגיל, זה לא, בשכל היומיומי, זה לא נתפס הדבר הזה. כי אם זה, ולמה זה גם לא נתפס? וטוב שזה לא נתפס.
טוב שזה לא נתפס הדבר הזה. כי אם האדם תמיד היה בתודעה שבה הכל אחד, אז במילה הוא לא היה עושה שום פעולה. כי אם בן אדם באמת שהיה מסתכל ימינה ומסתכל שמאלה, היה רואה מולו את אותו דבר, הוא לא היה הולך לא ימינה ולא שמאלה. מי אמר שזה רע? זה שאלה אחרת. אבל בעיקרון, אם בן אדם כל הזמן היה בתודעה של אחדות מלאה, הוא לא עושה שום פעולה בשום נושא בעולם. כי ממילא אין לו רצון, ממילא אין לו העדפה, ממילא אצלו הכל שווה, אז אין שום פעולה, אין שום השתנות, שום דינמיקה. ולכן זה טוב. וזה גם לא שלמות, כי כשאין שום דינמיקה זה גם לא שלמות. למה זו שאלה אחרת? אבל בעיקרון הוא שהשלמות היא שיש את שני הכוחות. שגם יש את הכוח של החוסר הגדרה, וגם יש את הכוח של ההגדרה. שגם האדם נמצא בתודעה של לא משנה לי מה קורה, וגם בתודעה של כן משנה לי מה קורה, וששני התודעות האלה נמצאות בבת אחת. שגם האדם נמצא בפרספקטיבה של הרצון שלי לא מוגדר, וכל מה שקורה טוב באותו מידה כי הרצון לא מוגדר, אז הכל טוב באותו מידה, וגם האדם נמצא בתודעה של הרצון שלי מאוד מוגדר, ואני מאוד רוצה שיקרה ככה.